גם לראות את אותם מקומות שהיינו בהם בתקופת המרדפים. ולמה בכל אופן להיות אופטימי? קודם כל, כשאני מסתכל ורואה כמות כזאת גדולה של ג'ינג'ים שנמצאים כאן, אז זה הניצחון האמיתי שלנו, של המשפחה ושל עם ישראל. שנית, אנחנו נמצאים בתוך שמורת טבע שמטיילים בה ובאים לראות את הפריחה הנהדרת שקיימת היום ואת המים הזורמים, וזה באמת מרחיב את הלב ומראה שאנחנו, למרות כל הקשיים האדירים האלה, והרי כל אחד מאיתנו לאחר המרדף הזה עבר עוד, כל אחד עם כמות המלחמות שהוא עבר, גם אחרי זה זוכים לחיות באזור כל כך יפה, לטייל בו וליהנות ממנו. אז זה ככה עושה מין איזושהי ראייה אופטימית לדברים, וזהו, שיהיה לכולם חג שמח ויום טוב. אני מתכבד להזמין את מר ארז קמה, מנהל בתי ספר שדה בחברה להגנת הטבע, לשאת דברי ברכה. שלום לכולם. השר מתן וילנאי, שבעצם גדל על ברכי ידיעת הארץ, ינק את זה אולי מהמקור, מבית אבא הטוב ביותר. יושב ראש מועצה אזורית מטה בנימין אבי רואה, רשות שמורות הטבע, מנהל המרחב אסף, מנכ"ל החברה להגנת הטבע, משה קושה, לוחמים ותיקים, אנשי סיירת חרוב וחברים לנשק ורעים. בחברה להגנת הטבע אנחנו מתלבטים רבות כיצד יש להעביר את הנושא של מורשת קרב וידיעת הארץ. כפי שידוע לכולם, בחברה עוסקים בשלושה תחומים עיקריים: טבע, סביבה וידיעת הארץ. טבע וסביבה הם דברים די ברורים והם מאוד פופולריים. נושא ידיעת הארץ קצת הולך ונדחק לקרן זווית ולשוליים בשנים האחרונות, והיו אפילו גישות שאמרו כבר לא צריך את זה, אנחנו עוסקים בטבע וסביבה. אני חושב שאנחנו הגוף היחיד אולי היום שיודע לשלב את שלושת הדברים, טבע, סביבה וידיעת הארץ. טבע וסביבה יש בכל מקום, גם באנגליה יש טבע וסביבה, גם בארצות הברית יש טבע וסביבה, אבל השילוב של זה עם נושא ידיעת הארץ והחיבור לארץ ישראל, אני חושב שזה ממש הציווי החינוכי. אני רוצה ככה להתעלות באילנות גבוהים מאוד, וככה לצטט מדוד בן גוריון שדיבר על נושא ידיעת הארץ, ואמר: ידיעת הארץ חשובה לנו למען עצמנו. אי אפשר להבין את עמנו מבלי לדעת את תולדותיה, מבנה וטבעה של ארצנו. פה עוצבה רוח עמנו, פה נוצרו יצירותינו הגדולות שעשו אותנו לעם עולם. ידיעת הארץ דרושה לנו למען קיומנו וביטחוננו, אשר לא יכולנו מבלי שנדע את כל שבילי ארצנו וסגולותיה. ואני חושב שאנחנו היום מכוונים לנושא הזה, לעתים בהצלחה יותר גדולה ולעתים פחות, אבל לפחות יש לנו דרך, יש דרך וכיוון. אני אסיים בתודה רבה לכל האורחים, לכל מי שנמצא. תודה מאוד מאוד מיוחדת לרועי סימון, מנהל בית ספר שדה, שהוא הרוח היוזמת והדוחפת ומי שהגה את כל הרעיון הזה. ועוד תודה מיוחדת לזאביק דרורי, שהוא מעבר ממש מלווה צמוד, כיום מנכ"ל מכללת כנרת, אבל אני עוד מכיר אותו כמפקד, מפקד בסיירת שקד, מפקד אישי שלי בסיירת שקד, וכבר אז ידענו שזה מחוץ למפקד, יש כאן חבר, יש כאן איש חינוך, ויש כאן אדם שאני חושב שאנחנו עוד דרכנו הצטלבו פעמים רבות. ובנימה אישית של סיירת שקד, חג חירות, אצלנו נהוג הסיסמה הייתה: רק מי שיודע להגן על חירותו זכאי לה. אז חג חירות שמח לכולם, תודה. על הגדה הדרומית של נחל פרת עבר הגבול בין נחלת שבט יהודה מדרום ובין נחלת שבט בנימין מצפון. לפני 44 שנים נפל בגבול קדום זה סגן אלוף צביקה עופר במהלך מאמציו לשמור על קו הגבול החדש שנוצר ובכדי להגן על תושבי האזור. המועצה האזורית מטה בנימין פועלת רבות לשימור הזיכרון, לפיתוח אתרים ולחינוך הנוער והמבוגרים לאור הערכים המצויים בה. אני מתכבד להזמין את ראש המועצה האזורית מטה בנימין, מר אבי רואה. מכובדיי, שר וילנאי, משפחת עופר,
ברוכים הבאים למטה בנימין, מועצה אזורית הגדולה ביותר במדינה, מדן ועד אילת, מונים למעלה מ-55,000 תושבים, כן ירבו, ב-40 יישובים. נכון שבתקופה ההיא שעופר נפל, המצב כאן היה שונה לחלוטין, והצבא בעיקר פעל כאן. היום ישנה כאן פריחה, תרתי משמע, בכל הכיוונים, בכל המובנים. מנגד מצפה יריחו, יישוב עם למעלה מ-300 משפחות, ולמעלה מ-800 ילדים. ארץ פורחת, וכל זה בזכותם של אלה שנתנו, ואצלם הכל היה ברור ומובן מאליו, לא היה צריך לדחוף אותם, לא היה צריך להסביר להם. המשימה הייתה ברורה, ללא פרסום, ללא תקשורת. ועל אותה מורשת אנחנו גדלים, גם על מורשת אבות אבותינו בהיסטוריה הקדומה, וגם על ההיסטוריה של העת החדשה, של אותם אלה שלחמו ונפלו. וכמובן, זו הזדמנות להוקיר את המעשים הללו. וגם אני זכיתי להיות חייל ב-890 וגם קצין, כשמתן היה מח"ט. ועל זה אנחנו גדלים, ועל זה אנחנו מגדלים, ובעזרת השם נמשיך לעשות, לפתח גם את הטבע, גם את אתרי הטבע, כדי לקרב אותם לדורות הבאים, אלה שגדלים כעת ויגדלו בעזרת השם בעתיד. ובהזדמנות זאת, כמו שנאמר, להודות לרועי סימון, מנהל בית ספר שדה עופרה, שפעל ותמך כדי להעלות את זיכרונו של צביקה. אז חזק ונתחזק באדמנו והרי אלוקינו, וברוכים הבאים ושיהיה חג שמח. בשנת 1966 העלה הרמטכ"ל דאז, רב אלוף יצחק רבין, רעיון להקים יחידה מיוחדת שייעודה יהיה להבטיח את השקט בגבול עם ירדן. כך הוקמה סיירת חרוב. במהלך מלחמת ששת הימים לקחה הסיירת חלק בהתקפות הצבאיות באזור רמאללה ושכם. שנה לאחר הקמתה הפכה סיירת חרוב להיות הכוח המוביל בהגנה על תושבי בקעת הירדן והשומרון ועל הגבול החדש שהוצב אחרי מלחמת ששת הימים. אלוף פיקוד המרכז באותם הימים, רחבעם זאבי, טיפח את הסיירת המוצלחת ששירתה בגזרתו. הוא רצה לייחד לשיר אותו תשיר הלהקה שתחת פיקודו. לפיקוד דרום היה את השיר סיירת שקד, לפיקוד צפון היה את השיר סיירת אגוז. בשנת 1970 הסכים במאי להקת פיקוד מרכז להכניס לתוכנית ההופעות שיר כזה, בתנאי שיהיו בה גם 2 שירי שלום. גנדי הסכים, ואז נכתב השיר יש לי אהוב בסיירת חרוב. אני מתכבד להזמין אל הבמה את הזמרת דורית ראובני. את המילים כתב חיים חפר, הלחין יאיר רוזנבלום. ביום הראשון כשקבענו פגישה, הלכו לבדוק את דרכי הגישה של איזה שהוא מעבר בירדן. בבוקר חזר מנומנם וישן, יש לי אהוב בסיירת חרוב. בקי בכל כלי וכל כותב, וטס בכל הליקופטר, מכיר את השטח, כל סלע, כל גיא, אך איזה בחור נהדר בחיי, יש לי אהוב בסיירת חרוב. שני ושלישי הוא היה בסיור, זה סוד ועל כן לא נרחיב בדיבור, רק זאת שמרוב אהבת ציון תפסו הרבה אשמים בשומרון, יש לי אהוב בסיירת חרוב. חוצה ומדבר וגם מים, ואתה לא יבב משמיים, אוכל כמו סוס ושותה כמו גמל, אבל איזה פלא יורד במשקל, יש לי אהוב בסיירת
אבל כנראה שהיה בפשיטה, לפי האבק והבוץ במיטה, יש לי אהוב בסיירת חרוב. כשלי הוא נשבע אחכה לך, מרדף יש ליד ים המלח, וככה יוצאת נשמתי אחריו, ליבי במזרח כשהוא במערב, יש לי אהוב בסיירת חרוב. ביום השישי האחרון הוא אמר ש100% יש לו חופש מחר, השאיר לי פתקה מותק תכף אשוב, לקח לו שבוע אך מה זה חשוב, יש לי אהוב בסיירת חרוב, וכך אנו יוצאים כבר שנה בקירוב, יש לי אהוב בסיירת חרוב, יש לי אהוב בסיירת חרוב, יש לי אהוב בסיירת חרוב. הייתה בקשה מיוחדת בשביל השיר הזה, ועוד בקשה מיוחדת מאוד. את השיר הזה כתבו ירון לונדון ונחום מימן. מרדף. ארץ טובה שהדבש באורכיה, אך דם בנחליה כמים נוזל, ארץ אשר הרריה נחושת, אבל עצביה ברזל, ארץ אשר מרדפים קורותיה, 2000 דפים ועוד דף, עד שנשרף עוד מעט כל חמצן ריאותיה, בגלל מרוצת המרדף. ארץ אשר ירדפו האויביה, והיא את אויביה תרדוף במרדף, היא את אויביה תשיג, אך אויביה הם לא ילכדוה בכף. זו הרואה את חייה מנגד, תלויים כעלה הנידף, היא יראה אבל כמו לא הייתה כלל מודאגת, תמתין עד לתום המרדף. תום המרדף מסתתר בנקיק, ומצפין את פניו במחבור, במחבור, אך לסופו הוא יבוא כמו השמש אשר ממזרח היא תבוא. אז לא יותר אמהות תקוננה, ולא על בניהם האבות, כן הוא יבוא ורגלינו עד אז לא תלענה, לרדוף בעקבי התקוות. אז לא יותר אמהות תקוננה, ולא על בניהם האבות, כן הוא יבוא ורגלינו עד אז לא תלענה, לרדוף בעקבי התקוות. כמה שנים לאחר שנפל צביקה, ביקרו בפיקוד המרכז שמעון פרס והמשורר נתן אלתרמן. אלתרמן כתב על הביקור את הדברים הבאים: לפני 3 שבועות ראיתי את המקום שבו נפל סגן אלוף צבי עופר במרדף הידוע של ואדי קלט. הקצין שאליו נלוויתי באותו סיור שקט ומאובטח בוואדי קלט הסביר את פרטי המרדף. לא לכל דבריו יכולתי להקשיב כהלכה, כיוון שמפעם לפעם, תוך אחיזה בזיזי הסלע על מנת שלא לגלוש למטה,
הרהרתי מה היה פירוש הדבר להלך ולטפס כאן בעת מרדף, עם חגור מלא, שעה שבכל רגע עשויה להיפתח עליך אש מתוך פיה האפל של מערה. לאחר שהגענו אל מערת המחבוא, במעלה ההר המסולה, עמד הקצין והורה בידו ואמר, כאן נפל צביקה. המקום היה חשוף כולו, ולא המערה היה פעור הישר אל מקום זה. תוך כך נסתבר לי, כי הקצין המדבר היה כנראה גם הוא כאן בשעת אותו מרדף, ועמד אותה שעה במרחק צעדים מספר בלבד מן המערה הזאת. קצין זה היה אלוף פיקוד המרכז רחבעם זאבי. לא שאלתי אותו איך ייתכן כי מפקד החזית כולה נמצא אף הוא במקום הזה בעת ההיא. לא שאלתי מפני שידעתי כי שאלה זו היא זרה כאן, ורחוקה כמרחקו של טרקלין ויכוחים מן הצוקים הללו. כן, השאלה נראתה זרה ופראית בסביבה הזו, ואל מול האיש הזה. ורק משום שכך הדבר, אנו רואים שצה"ל הוא כפי שהוא כיום, ומדינת ישראל זו קיימת. אני מתכבד להזמין את תת אלוף במילואים יוסי קולר, מפקד סיירת חרוב, לאחר נפילתו של צביקה. שלום מתן, מה העניינים? אנחנו עסקנים פה, תראה מה זה. תראו, מתן, אנחנו עבדנו הרבה ביחד. בזמן האחרון, כל פעם שאני רואה אותו, יש לו שומרי ראש. אתם יודעים למה? הוא מפחד ממני. נכון או לא? מה סחו נכון? חברים, אני רוצה לפתוח במה שפה שמעתם את השיר, יש לי ערוב בסיירת חרוב. הייתי אמור לדבר על זה בסוף, אבל מאחר ושמענו אני אפתח את זה, בזה. בשיא פריחתה של סיירת חרוב, עשינו הרבה פעילויות באזור ים המלח. פעילות מוטסות ופעילות ימית, עם הרבה סירות גומי, פשיטות, וממש כמעט כל הזמן. היציאה, איפה ביקו פה? תזכיר לי אם אני אומר נכון, היציאה נדמה לי הייתה מח'אן אל-אחמר, תמיד היינו יוצאים עם מסוקים מח'אן אל-אחמר על יד מישור אדומים שמה, ויש משימות, מקבלים פקודות, עושים נוהל קרב, מכינים צוותים, כל מסוק לוקח בין 5 ל-6 אנשים, כי חם והוא לא יכול לקחת יותר ויש מגבלות וזה, ומגיעים למקום ואני נותן תדריך אחרון לחברים, ואני עולה למסוק, פתאום בא מישהו מהפיקוד אומר, רגע אחת, סליחה, אלוף קורא לך, אני יורד, אלוף, כן, יש פה יהודי אחד בשם חיים חפר, קח אותו איתך. זאת אומרת שאני עכשיו צריך להוריד לוחם, לשים את חיים חפר איתי, אז פעם זה היה חיים חפר, ופעם זה היה טופול, ופעם זה היה מישהו אחר, ובאמת אחרי חודש קיבלנו את השיר שאת שרת, יש לי ערוב בסיירת חרוב, זה הסיפור האמיתי והאותנטי מאחורי יש לי ערוב בסיירת חרוב. חבר'ה, אני... בבקשה? גם אלה מהמסעדה. איזה מסעדה? אתה מדבר על מנו מירושלים? לא, זה סיפור אחר, עזובנו, לא, זה לא המקום. זה בעיות כשרות וכל זה. חברים, אני רוצה לדבר בקצרה, אני אנסה לקצר. אחד זה נושא של חטיבת הבקעה ונושא שני של חרוב. כפי שאמרתי מקודם, ואני לא רוצה, ממש בכללי, חטיבת הבקעה הוקמה לאחר מלחמת 6 הימים, בגלל החדירות והמחבלים וכל הבלגן שהיה פה. ומי שהיה המפקד הראשון זה רפול, וכמו שאמרתי מקודם, פחדנו מרפול יותר מאשר מהערבים, חס וחלילה אם מישהו לא יבצע את המשימה. ובעצם רפול היה הראשון שהתחיל לפתח, התחיל ממש ככה על קצה המזלג, את הנושא של המרדף. אני פה רוצה לדבר על ארץ המרדפים, ובעצם היה קשה מאוד, אמרתי מקודם שצה"ל היה ממש חדש בשטח, שטח קשה, ודובדבני הזכיר איזה דבר שלא יודע אם הקשבתם לו, הוא אמר, היה פה מאוד חם, היה 45-47 מעלות בצל. היום כל המטעים וכל המים שבבקעה זה משפיע וזה ממש תענוג לעבור פה, אבל אז לא היה שום דבר. והעסק הזה התחיל להתפתח, רפול גמר תפקידו, החליף אותו אריק רגב, זיכרונו לברכה. אריק התחיל לפתח את נושא המרדף, אני אומר עוד פעם, תראו מה זה. צריכים להתחיל ללמוד איך עושים גישוש ואיך עושים טשטוש ולגייס גששים ולפתח את התורה ולחנך את המפקדים. ועוד פעם אני אומר, זה מפקדים שכל הזמן רצים קדימה. למה? כי ככה חינכו אותם, לא יעזור שום דבר.
ברגע שהמפקד הצנחן שומע שיש בעיה, הוא צריך להיות ראשון. למה? א', הוא צריך להשפיע על הקרב, וב', אנחנו צריכים ללמוד איך להתנהג עם החברים האלה, שהם, כל התורה הזאת זה דבר חדש. ולאט לאט בתקופה של אריק התחילו לבנות גדר ביטחון. בעצם אריק היה קצין אג"ם פיקודי, והוא היה הראשון שתכנן את הגדר הזאת של בקעת הירדן. ולאט לאט נפרצו דרכי אורך ודרכי רוחב, וגייסו גששים, והביאו את סלח שהיה אחראי על הגששים, והביאו את סדר אחריב שכשהוא לא היה שיקור אז הוא היה יכול למלא את תפקידו של... רגע. אתה זוכר? שמע, חיינו את זה, מה? אני זוכר. שמע, זה דברים שאי אפשר לשכוח. וככה אנחנו לאט לאט, אני הגעתי לחטיבת הבקעה כקצין אג"ם, לאחר נפילתו של אריק רגב. אני הייתי אמור, אריק היה מג"ד שלי בזמנו, כשמתן היה ממקף אצלי. חבר'ה, בואו נשים את הדברים במקום. לכן אני פוחד. היסטוריה, מה לעשות? וזהו, אני באתי להיות קצין אג"ם של אריק רגב, אבל אריק נפל, ואז הגעתי, היה כבר יהודה רשף. ובעצם גם אריק, בתקופה הקצרה שהוא היה, הוא לא הספיקו לחדד ולבנות ואת כל נושא המרדף, כי בהתחלה היה מרדף, כולם יצאו 890, חרוב, 202, היה צוותים התבלבלו אחד בשני, והיה, בואו נגיד בעדינות, היה קצת בלגן בשטח, טיפה. ולאט לאט העניין הזה התמסד, והפכנו להיות ממש... אני מוכרח לציין שבתקופה שאני, אחרי שצביקה נפל, ואני קיבלתי את סיירת חרוב, הייתה תקופה מאוד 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 קשה, מאוד קשה. ועוד פעם התחלנו לבנות איך המרדף הזה מתנהל, ואיפה מקומו של הגשש, ואיך הגששים, ואיפה עושים דרכי עומק, ואיפה דרכי רוחב, ומי מטיס קדימה את הכוחות, ומי שולט בכוחות. האם זה המח"ט, האם זה אלוף הפיקוד, היו פה הרבה דברים לא כל כך ברורים. ולא בכדי אתם שומעים כל פעם, גנדי הלך לפני עופר. ככה הוא היה הולך קדימה, לא יודע למה. כי באמת, הוא לא היה זה שהשפיע על הקרב, כי מי שהשפיע זה המפקדים ברמה של מפקדי צוותים, הם בעצם השפיעו. ולאט לאט, אני חושב שפיתחנו את נושא המרדף, מי הסתער קדימה, לאט לאט ללכת על העקבות, והיינו הולכים על העקבות אחרי הגששים, וכבר היינו כל כך מתורגלים, שהיינו רואים את סלח עוצר, ואת הגששים הולכים אחורנית, ידענו שאנחנו קרובים מאוד לאזור ההתקלות. יש דברים שאתם ממש חשים אותם וחיים אותם. ובעצם מהמרדף, מסתער קדימה, הפך לאיזה מין שיטה של צייד, שבעצם אנחנו הולכים על העקבות, וברגע שאנחנו מגיעים למקום שאנחנו חושדים, אנחנו סוגרים אותו, מפעילים טנקים, מפעילים מרגמות, מפעילים טולרים, מפעילים את כל מה שצריך, רק לא לפגוע בכוחותינו, זאת אומרת שלא ייפגעו חיילים. ואחת המשימות, אם לא המשימה בנוסף לתפוס את המחבלים, הייתה למנוע נפגעים מקרב כוחותינו, וזה בעיקר הלקח של שנת 68, עם העבדות שהיה לנו, כל השורה של המפקדים שנפלו במרדפים. מכאן כמה מילים, אם יהיו שאלות על דיברנו כבר מספיק על נושא המרדפים, ואני ברשותכם רוצה לעבור כמה מילים על סיירת חרוב. סיירת חרוב הוקמה ב-1965 על ידי פיקוד מרכז. בחור בשם חזי קיבל את הפיקוד על 4 ג'יפים, וזה היה הכוח הראשוני. שחטיבה 35 הייתה צריכה להקצות את הכוח, וכמובן שמקצים כוח לא מקצים את החבר'ה הכי טובים, אבל היא הוקמה ב-65 כ4 צוותים, ונגיד, איך אומרים בדינות, סגרו אותה באפריל 1974 אחרי מלחמת יום כיפורים, פירקו את היחידה והעבירו אותה, את כל הלוחמים, חלק לשריון וחלק למקומות אחרים. סך הכל, בתקופתה של סיירת חרוב, היו כמה דברים מאוד מאוד מעניינים. היא התחילה כיחידה פיקודית, כמו שאמרתי, עם 4 ג'יפים. במלחמת 6 הימים פיקד על היחידה הזאת צימל, שגם כן הוא אחד מהחברים, צנחן ותיק.
הם עבדו ת"פ חטיבה 4 שכבשה את אזור מעלה בית חרון תחתון, מעלה בית חרון עליון, השתתפו בקרב הזה. ולאחר שהסתיימה מלחמת ששת הימים, חרוב התחילה לעבוד בכמה מקומות בעצם. מקום אחד היה בקעת הירדן, בנושא של ביטחון שוטף, מקום שני ביהודה ושומרון, בעיקר נגד אלה שאמרתי מקודם, בשיחה הקודמת, כל אותם מאות מחבלים שהצליחו לחדור ולהקים בסיסים בכל הכפרים בגב ההר. סיירת חרוב, חלקה בשיתוף עם השב"כ, עם חבר'ה מ-890 ועם 202, לאט לאט, בערך מאוגוסט עד ספטמבר, תיארו, או בעצם אני מדבר על עד סוף 67, תיארו כמעט את כל הכפרים שהיו ביהודה ושומרון מהמחבלים. היה אז, קראו לזה גל המערות. היו חבר'ה שהתחברו מהמערות בעיקר באזור הר חברון, וחרוב באותה תקופה שהייתה כבר מי שפיקד עליה, זה היה גם כן אחד מהחברים שלנו, עמוס נאמן. עבדה גם בסיני, ירדה גם לסיני, היו להם משימות בסיני ביטחון שוטף, משימות ביטחון שוטף בבקעת הירדן, ומשימות של ביטחון שוטף ביהודה ושומרון. בעצם התפרסה על כל הארץ, יחידה קטנה כבר מנתה משהו בסביבות 300-400 לוחמים. מי שהחליף את עמוס נאמן זה צביקה עופר, זיכרונו לברכה. אני אז הייתי קצין אג"ם בבקעה, ואני זוכר שתלינו המון תקוות בצביקה עופר, כי הכרנו אותו